אבל רבנו אומר בזה עוד דבר נפלא מאוד, רבנו אומר, וחכם אדם, כשרוצה דבר תאווה, זה הרצון הוא פגם לנפש. ועכשיו שבא זה האדם לחכם הדור עם נפשו רצונו, והחכם הדור לוקח כל הרצונות ולוקט אותם אחד לאחד כדי להעלות אותם. ואז מלקט גם כל הרצונות והנפשות שנפלו. פה יש פה סוד מאוד גדול מה שרבנו אומר. אמרנו שהצדיק מעלה את הנפשות לפי מה? הוא מעלה את הנפשות לפי הרצונות. אז עד עכשיו אנחנו מבינים, כן, אם אדם בא עם רצונות טובים, והוא מבין שהוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, שיגאל אותו מכל המציאות שבה הוא נמצא, זה אנחנו מבינים, זה התערותא דלתתא, אז הוא מעלה את הנפשות. אבל רבנו אומר פה עוד דבר, הוא מוסיף על זה עוד דבר. הוא אומר, לא, הוא לא מעלה את האדם רק לפי הרצונות הטובים שלו, אלא הוא אומר, גם לפי הרצונות הרעים שלו הוא מעלה את האדם. וזה פלא, זה דבר פלא. אדם בא לרבנו, יש לו שיגונות. אז זה כולנו. פתאום הוא רוצה כסף, פתאום הוא רוצה מכוניות יפות, רוצה חוץ לארץ, רוצה להיות ראש ממשלה, רוצה את האהבה הידועה, כל אחד עם, עם מה שעובר עליו, עם מה שעובר עליו, זה נקרא רצונות נפולים. זה נקרא רצונות של תאוות, רצונות נפולים. רבנו אומר, הוא מעלה את האדם גם מהרצונות הנפולים שלו. פתאום אנחנו רואים, לא ללכת בכוונה, אבל אם אתם רואים איזה בן אדם שאומר, תשמע, אני, השם מרחם עליי, אתה יודע איזה תאווה יש לי? אני בוער במיליון מעלות צלסיוס. אז קודם כל להגיד לו שמיליון מעלות צלסיוס זה לא הטמפרטורה הכי גבוהה שיש. יש יותר גבוה מזה. אבל בכל אופן, אז תגיד לו, אתה יודע מה, אשריך שזכית. אז הוא יסתכל להגיד לך, מה, אשרי שזכיתי שיש לי מיליון מעלות צלסיוס? אני רוצה לוותר על זה? רבנו, אז תגיד לו, להגיד לו, רבנו אומר, הוא מעלה אותך גם לפי התאוות שלך. גם התאוות הופך להיות סיבה וכוח לעלייה. כך רבנו אומר, הוא מלקט כל הרצונות והנפשות שנפלו ומעלה אותם גם מתוך כוח זה. ורואה זה פלא גדול. בסדר, אם אדם בא עם רצונות טובים והצדיק מעלה את האדם, זה הבנו. אבל שלקחת את התאוות, לקחת את להעלות את האדם גם מכוח התאוות שלו, זה בכלל לא מובן. איך זה יכול להיות כזה דבר? זה, עכשיו צריך לחפש מי הוא, אנשים שיש להם הרבה תאוות, להגיד להם, תשמעו, לכם כדאי לנסוע לאומן. אדרבה, אני בא, אני מתבטל אליכם, אני התלמיד שלכם, אולי יהיה לי טרמפ, אולי אני אעלה בזכותכם. יש לכם כאלה תאוות, אז אני אולי אעלה בזכותכם. אבל זה פלא גדול, ביאור הליקוטים שואל את השאלה הזאת. אומר, איך יכול להיות שהצדיק מעלה את האדם גם לפי הרצונות הלא טובים שלו, שגם זה הופך להיות מעלית, גם זה הופך להיות כוח של עלייה. זה דבר פלא, איך זה יכול להיות הדבר הזה? זה שאלה ששואל הביאור הליקוטים, אחד המפרשים החשובים של ליקוטי מוהר"ן. הוא אומר נקודה מאוד מאוד עמוקה, אומר הביאור הליקוטים, הוא אומר פה נקודה נפלאה מאוד. הוא אומר, כשאדם יש לו תאווה לאיזשהו דבר מעולם הזה, אדם רוצה ממון, אדם רוצה את התאווה הידועה, התאווה הזאת, מה הכוח הפנימי שלה? מה הפנימיות של התאווה הזאת? אומר הביאור ליקוטים, שזה ידוע מאוד מהבעל שם טוב, שבכל תאווה מתאוות העולם הזה, יש בעצם אהבת השם שנפלה, זה נקרא אהבות נפולות. בפנימיות של הדבר, האדם באמת רוצה את הקדוש ברוך הוא. ובגלל שהוא רוצה את הקדוש ברוך הוא, יש פה איזה בלבול שעשה היצר הרע, הלביש את הכוח הזה של אהבת השם, הלביש את זה בתוך תאוות העולם הזה. זה נקרא, המושג שנקרא אהבות נפולות. אולי ניתן דוגמה על הדבר כדי להסביר את עומק הדבר. יש אנשים שיש להם בעיה. יש להם, זה מה שאנחנו אומרים, זה מחקר בפסיכולוגיה ידוע הדבר הזה. יש אנשים שיש להם בעיה, יש להם אכילה כפייתית. והם מתחילים לאכול, הם לא יכולים להפסיק לאכול. ממש, זה בעיה. בעיה, הם יכולים, האכילה יכולה להזיק, ממש להזיק להם לגוף. באו חכמים, התחילו לחקור. מאיפה נובע האכילה הכפייתית? מאיפה זה קרה? למה בן אדם, בסדר, אדם רעב, אדם אוהב לאכול, מובן. גלידה טובה, איזה ארטיק טוב, היום יש ארטיקים מאוד טובים של שטראוס, זה מובן. אבל לשבת ולאכול 10 גלידות,
ורגע לאכול עוד איזה שלושה אבטיחים, זה כבר, ואדם כבר לא נעלה מזה. אז מה השיגעון הזה לאכול כל כך הרבה? מאיפה זה נובע? אז זה מחקרים ידועים. אז מצאו, הגיעו למסקנה נכונה ואמיתית. הבעיה של הבן אדם הזה זה לא אוכל. מה הבעיה של האדם? למה האדם מגיע לאכילה כפייתית? האדם מגיע לאכילה כפייתית כי הוא מרגיש בלב בדידות וחוסר אהבה מהסביבה. יש ילד, שהיה ילד קטן, לא נתנו לו אהבה מספיק בבית. הייתה הבית קצת בעייתי, לא נתנו לו מספיק אהבה בבית. בדור שלנו, באבנותינו, זה קורה הרבה. הילד הזה גדל, אתם יודעים מה הוא גדל? עם חוסר אהבה. אחר כך יכול להיות שהיה לו עוד כמה מקרים כאלה בחיים שהוא נתקל. הוא נמצא במצב שהוא מרגיש בנפש חסרון אהבה. אומרים הפסיכולוגים, החסרון האהבה הזה, אתם יודעים לאן זה נופל? נופל את אהבת אכילה. משם זה צומח האכילה הכפייתית שאדם אוכל. עכשיו נתבונן בדבר הזה, וזה פלא. חסר לאדם בכלל איזה קשר התחברות עם בן אדם. אם זה איש, אולי עם אישה, או עם חבר, או עם הורים, לא משנה. אבל חסר לו בעצם איזה התחברות אמיתית, פנימית, עם בן אדם. בכלל זה רוחני, זה נפשי, זה משהו שבין בני אדם. כשזה נופל, זה נופל בכלל לדבר מאוד גשמי. אז עכשיו הוא מתחיל לאכול אבטיחים בלי הפסקה בגלל זה. בכלל זה נפל ממקום כזה למקום כזה. זה נקרא, זה המושג שנקרא אהבות נפולות. אומר הבעל שם טוב, כל התאוות של העולם הזה זה אהבות נפולות. איזה אהבות נפולות? כמו שאמרנו בדוגמה, שזה בין אדם לחברו, אנשים צריכים אהבה ותמיכה מהסביבה. ככה אנחנו בנויים, הקדוש ברוך הוא עשה אותנו. יש בזה עמקות, סודות ודברים מאוד עמוקים, שאדם צריך תמיכה ואהבה מהסביבה שלו. כמו, ואם זה חסר, אז זה נופל לאן שנופל. כך גם בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, יש אהבה עצומה, נשמה יהודית מחוברת עם הקדוש ברוך הוא באהבה עצומה. האהבה הזאת היא נופלת לתוך תאוות העולם הזה. יש איזה סיבות, יש מסכים, והאהבה הזאת נופלת. יתר על כן, אומר הבעל שם טוב, יכול להיות שאדם יש לו שורש מאוד מאוד גבוה באהבת השם, כי יש בזה דרגות, יש בזה בחינות. יש אנשים שהנשמה שלהם מחוברת באהבת השם במקום מאוד מאוד גבוה. דווקא אדם כזה, כשהאהבה טיפול, אתם יודעים לאן היא טיפול? לתאוות משוגעות לגמרי של העולם הזה. מדוע? כי יש לו משהו עוצמתי מאוד גדול בנפש שמחפש את אהבת השם. התבלבל, היה פה איזה בלבול, איזה מסך בדרך, האהבה הזאת, כל כוח האהבה הזה נפל לעולם הזה, נפל לתאוות העולם הזה. אומר הביאור הליקוטים, בכל אהבה נפולה יש ליצוץ קדוש, שזה אהבת השם. כשאנחנו באים לצדיק עם כל התאוות שלנו, עם כל השיגונות שלנו, אומר הביאור הליקוטים, דבר נורא מאוד. הוא אומר, לרבנו יש את הכוח לשבור את הקליפה החיצונית של הדבר, לקחת את הניצוץ הקדוש שיש בתוך אהבה נפולה ולהתחיל לעלות אותו לשורש. לכן גם עם הרצונות הרעים שלנו, רבנו מעלה אותנו. אז אדם יש לו מיליון מעלות צלסיוס, אבל המיליון מעלות צלסיוס שאתה בוער לתאווה הידועה, זה מאה מיליארד מעלות צלסיוס של אהבת השם. שנפלה לתוך קליפה, נפלה לתוך לבוש כזה של תאוות העולם הזה. איך אתה יכול לשבור את הקליפה הזאת ולעלות למעלה? אז זה מה שאומר, זה מה שרבנו אומר, כשבאים לצדיק יש לו כזה כוח להפוך את התאוות, לגלות שהתאוות זה רק אהבת השם. וזה התהליך שקורה, אמנם רבנו אמר, אני יכול לקחת לכם את היצירה, ובנסיעה אחת, לא בנסיעה, בחמש דקות בציון, רבנו היה יכול לגמור את הכל. אבל רבנו יודע שהקדוש ברוך הוא רוצה את העבודה שלנו, והוא רוצה שזה יהיה מתוך בחירה ועבודה, לכן בכל נסיעה נשבר איזה בחינה. לאט לאט, זה תהליך, כדי שיהיה לנו עבודה ובחירה בדבר הזה, אז זה נעשה מתוך תהליך. וככל שאנחנו יותר מתקרבים לדרך של הצדיק, לעצות, של הצדיק, לאט לאט הוא מעלה את כל הנשמה שלנו מהשבי שלה. לכן, כשבאים לרבנו, אז בוודאי שהרצונות הטובים זה מעלית. זה כוח שמעלה את הנשמות בסוד העיבור. רבנו חידש לנו פה חידוש מאוד גדול. גם הרצונות הרעים זה גם כן מעלית.
זה גם כוח שמעלה את, את הנשמות. וזה מה שאומר, מסביר לנו הביאור הליקוטים. זה בגלל שבכל תאווה יש ניצוץ קדוש, יש אהבה, ועד רבה, אהבה, אהבה, אהבה הנפולה, האהבה הקדושה שנמצאת בתוך אהבות הנפולה, הנפולות הן עצומות מאוד. אומר הבעל שם טוב, זה כתוב בספרים הקדושים. באמת, למה יהודי שנופל לתאוות הוא נופל יותר מגוי, הרבה יותר מגוי. גוי יש לו את הבחינה שלו, את העדה לדמות של התאוות שלו, של השגונות שלו, שם הוא נמצא. יהודי הרבה פעמים בוער בתאוות, או באור אין סוף הוא בוער. למה? כי הוא קשור עם מקום כל כך גבוה, האדם היהודי קשור עם מקום כל כך גבוה, שהוא נופל, אז הוא נופל עמוק מאוד. כי היצר המלביש מתלבש על שורש, על אהבה שבקדושה מאוד גבוהה. והצדיק יכול לברר לנו את זה. אז כל פעם שאנחנו באים לצדיק, הוא מתחיל לשבור קצת עוד קליפה. עוד קליפה ומעלה את האהבות הנפולות. לכן, אם תראו, תפגשו איזה מישהו, יגיד לכם, תשמעו, אני משוגע. אני משוגע מרוב התאוות שלי. אז תגיד לו, עד רבה, אשריך שזכית להיות משוגע מהתאוות שלך. תיסע לרבנו, ורבנו יהפוך לך את זה, יגלה לך את האהבה שבקדושה.